המחלף עליזה בארץ הפלאות. נכון, עליזה בארץ הפלאות. מה? לא יודעת, היום זה רק אני, אבל באתי כי היום יום הבחירות שאתם כדאי לכם לעשות, ואני צריכה מכולכם, יש לכם כולם קיבלו פתק סגול כזה, ואני מבקשת מכם לכתוב לי ספר החיוב עליכם השנה. לא מהספרייה, אין מוסר. זה לא צריך להיות מהספרייה. אם קראתם משהו מהספרייה או מהרשימה של משרד הספרים. כן. בשביל הספר. אבל כן, זה ספר שקראתם השנה שאהבתם, וכל מי שמצביע, מעיין. אוקיי? אז אחד, בואי אליי תכתוב את השם. אם אתם רוצות לכתוב את השם, אז תכתבו בפינה.